feel free. שלום, יש לי פשוט 5 דקות, אני באתי להתלונן, אפשר להתחיל? תודה. אני רוצה בבקשה הפוך קטן, תודה רבה. איפה ההפוך שלי? איפה ההפוך שלי? אני הזמנתי הפוך קטן, למה הוא לא כאן? יכול להיות שזה הפוך ממש קטן במיקרוסקופיה, ואני פשוט לא רואה אותו. זה יכול להיות, תסתמי את הפה, תביא לי בבקשה את האחראית. את האחראית? שלום. תקשיבי, אני דיברתי עם המלצרית שלך, שעובדת פה, היא כנראה חדשה. אני פשוט לקוחה קבועה, אני באתי להתלונן 5 דקות, אני לא קיבלתי את ההפוך שלי, ביקשתי הפוך קטן. תודה, אני סומכת עלייך שתטפלי בזה, אז תוכל לקרוא שוב למלצרית? תודה. תקשיבי לי, אני רוצה כוס מים, טוב? את יכולה להכין? תודה רבה. איפה הכוס מים? איפה הכוס מים? לעזאזל! אין לי זמן! לעזאזל! סליחה, יש לכם זמן לבשל את הכוס? יש לכם קדרה של כוס מים? אתם דוחפים בלימונים ומחממים אותה על האש כנראה. מה? כן? מה? כן? מה? אני רוצה לראות האחראית. שלום. תקשיבי, אני דיברתי עם המלצרית שלך, היא פשוט דיברה עליי אותו נורא גס, מתנשא, משהו מתנשא, ואני לא מוכנה ליחס, אני לקוחה קבועה פה, רק ביקשתי כוס מים והפוך קטן. תודה רבה לך, את יכולה לקרוא שוב למלצרית? תקשיבי לי חתיכת שרמוטה קטנה, אוקיי? אני רוצה קינוח, אפשר קינוח? לא היה קינוח לא פה! עמקוס, אני רוצה לקרוא לאחרית, פעם אחרונה אני רוצה לקרוא לה. שלום. תקשיבי, יש פה מישהי שמרימה את הקול, איזה לקוחה, קול, את הקול, אם אפשר לדאוג שהיא קצת תנמיך את הווליום שלה, כי זה ממש מפריע לי להתרכז, אני פשוט קוראת ספר. סיימתי לקרוא. סליחה? יש פה את הלקוחה שברוב חוצפתה מעשנת במקום. עכשיו, לפי מה שאני יודעת, החוק לא מאפשר עישון במקומות ציבוריים. עכשיו לי, זה נורא מפריע, העשן, ואם אפשר לבקש ממנה בנימוס, להפסיק לעשן. תודה רבה. מה? להפסיק לעשן? תגידי לי. עם כל הכבוד, לא חשוב פה שאסור להפסיק לעשן. אז למה שאני אפסיק לעשן? אז שהלקוחה מסריחה, אז בגלל שזה מפריע לה, תלך למקום אחר. כי פה לא רשום לא לעשן. אני רוצה פה את הצעת החוק שרשום פה שאסור לעשן. תביא לי אותה מולי שאני אדע שאסור לעשן. כי אם אין לך הוכחה, אני אעשן פה כמו כלבה, ואני אביא גם חברים. תודה רבה. אני אשמח לחשבון, עבר לי הזמן. איפה החשבון? תודה.